הספר שאני ממליצה עליו זה יוסי סוכרי, כתב את אמזלג. עמנואל אמזלג הוא גבר שכמותו לא פגשנו בספרות העברית. אני הייתי מאוד שמחה לקטול אותו, כי אני פגשתי את יוסי סוכרי והיה לי איתו דו שיח לא נעים, אני חייבת לומר, והתרשמתי ממנו שהוא בן אדם מאוד לא נעים. יכול להיות שזה באמת כך, אבל הספר הזה כתוב על ידי מישהו שהוא מאוד רגיש לנפש האדם, והוא מנסה להביע את הסכסוך הפנימי של בן אדם ממוצא מזרחי שגדל בחברה שהוא מרגיש בה באיזשהו מקום שהוא מתחיל מנקודת מוצא מאוד נמוכה, הוא מגיע להיות מרצה והוא מנסה להתחבר לשורשים של ההורים ומנסה להתחבר לזהות שלו, מחפש שייכות, וזה ספר רגיש ומורכב, מומלץ.